דבריו, בדברי טוני אטווד, אנשים שהיום מובחנים כאנשים עם תסמונת אספרגר, עד שנות ה-40 בערך של המאה ה-20, היו עד לפני אנשים כמו הנס אספרגר וליאו קאנר בארצות הברית, היו מקבלים הבחנות פסיכיאטריות, סקיצופרניה, הילדים היו מקבלים הבחנות של סקיצופרניה של הילדות, וכל מיני הבחנות מהסוגים האלה. ואז היו יכולים להיות מאושפזים בתוך המחלקות הפסיכיאטריות. לטוני אטווד עצמו היו בני משפחה, כמה בני משפחה שחיו ומתו במחלקות פסיכיאטריות באנגליה, שבדיעבד הסתבר שהיה להם אספרגר. סיפורים עצובים כאלה בטח לא חסר.